היום אני רוצה דווקא לדבר על, על 50 אלבומים הכי אהובים מבחינתי בתוך הפרס מטל. עשיתי סרטון דומה ל-50 אלבומים בתוך הבלק מטל, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על הפרס מטל. קודם כל החלטתי בווידאו הזה לדבר רק על 50 אלבומים וגלעקות מהפרס מטל של פעם. זאת אומרת, ה-real old school, ה-old school האמיתי. אז אם כן, אני לא אדבר פה על להקות חדשות יחסית, וכל הלהקות והאלבומים פה הם פחות או יותר בתקופת ה-80, 90, אולי עד ההתחלה של המילניום, לא מעבר לזה. אולי אני אעשה סרטון אחר שאני אדבר על הלהקות של פרס מטל יותר מודרניות, ה-new wave of old school פרס מטל וכו' וכו'. אז גם פה החלטתי לדבר על כל להקה ואלבום אחד. זה היה לי קצת קשה, כי יכלתי להחליט, איך אומרים, לדבר על להקה אחת כמה אלבומים. ובכל אופן, גם פה החלטתי לשים כמה דברים. החלטתי לשים גם ספיד מטל, לא רק פרס מטל, או להקות שם בתוך ספיד ופרס מטל, כמה להקות שם אולי יותר כיוון קרוס אובר, כמה להקות שם לכיוון בין פרס מטל לדף מטל, וכמה להקות שם יותר טכניקל פרס מטל. פה לא דיברתי על בלק פרס מטל, להקות של בלק פרס, כי אני מחשיב יותר את הבלק פרס לכיוון יותר הבלק ממה זה לכיוון הפרס. מבחינת המדינות, רוב הלהקות פה זה או מארצות הברית כמובן, מכל מיני סצנות של פרס מטל, או ביי אריה פרס, או ניו יורק פרס, וכו' וכו'. להקות מגרמניה, טפטוניק פרס מטל, להקות מקנדה, קנדיאן פרס מטל, כמה להקות מאנגליה, וכמה להקות ממדינות אחרות, מפה ומשם, כמו שאתם תראו. אז בואו נתחיל. וכמובן פה מה שבא קודם, מה שבא אחר כך, זה הכל מעורבב, זה אין בזה פה טעם, אני אוהב כל האלבומים האלו אותו דבר. אז בואו נתחיל קודם כל מהקנדיאן פרס מטל, מהפרס מטל הקנדי, כמו פרניז שר אצל דאק פרום, קנדיאן מטל. אז בואו נתחיל. אני מתחיל מלהקת רייזור, אחד מהלהקות שאני הכי אוהב מתוך הקנדיאן פרס מטל, והאלבום שלהם, Violent Restitution. כאן יכולתי לדבר גם על עוד הרבה אלבומים שלהם. דרך אגב, הם אמורים להוציא אלבום חדש בתוך 2022, אז בואו נראה. נמשיך עם להקת שלוטר, גם מקנדה, והאלבום השני שלהם, אם אני לא טועה, סטרפדו. הלהקה הזאת הייתה גם, דרך אגב, צ'אק מדף, הוא היה קשור מאוד איתם בהתחלה של הדרך שלהם. נמשיך עם עוד להקה קצת underground מקנדה, Infernal Majesty, והאלבום הראשון שלהם, Nansal Defy. עוד להקה מקנדה שהרבה אנשים יגדירו אותם יותר ספיד מטל, פחות פרס מטל, מבחינתי זה לא משנה כל כך, להקת Exciter, וגם האלבום הראשון שלהם, Heavy Metal Maniac. הם נשמעים כמו מוטורחד או משהו בין מוטורחד לג'ודס פריסט בצורה מאוד מהירה. כמובן, דרך אגב, האלבום הזה יצא כמה חודשים קודם כי למול של מטאליקה, אז השאלה היא איזה אלבום הפרש מטל הראשון. אז רוב הנשים מקסיבים את הכי למול של מטאליקה, אבל אולי אקסייטר קידם אותו טיפה עם האלבום הזה, Heavy Metal Maniac. אבל איזה אנשים שיגידו שזה יותר ספיד מטל, פחות פרס מטל, זה לא משנה. אוקיי, זה אלבום מצוין. ואני אמשיך עם האנהלייטור, והאלבום הראשון שלהם, Alice in Hell. גם הרבה אנשים מעדיפים את האלבום השני, Never Neverland. אני מעדיף דווקא את האלבום הזה, הראשון שלהם, Alice in Hell, World Salad, Schizos are Never Alone, Human Insecticide, זה אחד מה, זה שירים חבל הזמן מבחינתי. הקובר ארט גם כמובן פה, מאוד טוב. ואני מסיים פה
כלפי קנדה, שאני מדבר על להקת Sacrifice. יכלתי לדבר על שלוש אלבומים הראשונים שלהם שכולם חשובים ומצוינים. בכל אופן פה החלטתי לשים את האלבום הראשון שלהם, Torment in Fire. פה יש יותר השפעות של סלייר בתוך המוזיקה שלהם, אבל גם להקה חבל על הזמן מבחינתי. אחרי קנדה בואו נעבור לגרמניה, מה שנקרא Tectonic Thrash Metal, ונתחיל עם Creator. גם פה אני יכולתי לדבר על ה-Extreme Aggressions, שמבחינתי זה אחד מהאלבומים הכי טובים של Creator, ובכל אופן החלטתי לדבר על האלבום השני שלהם, Pleasure to Kill, עם הקובר ארט הכל כך חשוב מבחינתי הזה. נמשיך עם להקת Distraction, והאלבום השני שלהם, אם לא טועה, Eternal Devastation, גם אחד מהאלבומים הכי חשובים של Thrash Metal גרמני. גם הם אמורים להוציא אלבום חדש בתוך 2022, דרך אגב Distraction. נמשיך עם סודום, אני סודומניאק, ומבחינתי, איך אומרים, זה הלהקה מהטפטוניק Thrash Metal, וגם פה התלבטתי לשים את הדברים הראשונים שלהם, את ה-IP הראשון שלהם, את ה-IPs הראשונים שלהם, לשים את, או לשים למשל את ה-Ancient Orange, בכל אופן החלטתי לשים את ה-Persecution Mania, שמבחינתי זה אחד מהדברים הכי טובים שסודום הוציאו אי פעם. נמשיך עכשיו עם להקה Holy Moses של סבינה. זה להקה שפחות מוכרת להרבה אנשים, אחד מגמי הלהקות של Thrash Metal עם Female Vocals הראשון, כאילו המיוחדות שהיו פעם, נראה לי שממשיכים עד היום. דווקא זה הדביוט אלבום שלהם, האלבום הראשון שלהם, Queen of Siam. פה ממש מנגרים כמו Venom, אתה שומע טפטוניק גרמניק Thrash Metal, אבל עם השפעות מוונום חבל על הזמן. נמשיך עם עוד להקה קצת underground, גם מגרמניה, גם מאוד, בוא נגיד ככה, אגרסיב. אני מדבר על להקת נקרונומיקון, והאלבום השלישי שלהם, אם אני לא טועה, Escalation. עכשיו נדבר גם על טנקארט, כמובן, והחלטתי לדבר על האלבום השני שלהם, נהיה לי זה השני, Chemical Invasion. עוד להקה גם חשובה, גם מגרמניה, אבל הוציאו רק אלבום אחד, Violent Force, והאלבום היחיד שלהם עד היום הזה, Malevolent Assault of Tomorrow. פרני סלטק תרול מאוד אוהב דרך אגב גם את האלבום הזה. עוד להקה, גם גרמנית, אמנם אמרו שבהתחלה הם היו מנגנים יותר לכיוון ה-Thrash Metal האמריקאי, בהתחלה הוציאו רק שתי אלבומים ונעלמו עד שחזרו, ועכשיו הם ממשיכים להוציא אלבומים, להקת אקסומר, והאלבום הראשון שלהם, Possessed by Fire. פה יש גם את השיר הכל כך חשוב, Fallen Scent, מבחינתי. ועכשיו עוד להקה, גם גרמנית, יותר לכיוון הספיד מטל, משהו בין Thrash לספיד, יותר לכיוון הספיד מטל, להקת Risk, גם לא כל כך מוכרים, וזה האלבום הראשון שלהם, The Daily Horror News, From the Lost Side of the World. זה הכותרת השלמה. תראו איזה קובר ארט. מישהו רואה את זה, הוא לא חושב שזה מטל, או Thrash Metal, או ספיד מטל בכלל. נראה כמו דורה אקספלורדורה. דורה החוקרת. ובכל אופן, זה אלבום מצוין של ריסק. היה להם איזה מסקוט, זה רטמן אחר כך וכו'. איזה סגנון של עכבר או חולדה כזאת. עוד להקה גם מגרמניה, שבהתחלה הם היו
משהו בין שפיד ופרס מטל, אחר כך הפכו להיות יותר בכיוון פאוור מטל, לקחו גם דברים של סימפוניק מטל במוזיקה שלהם, היום עוד פעם חזו לשורשים שלהם של הפרס מטל. אני מדבר על להקת ריידס, ואני מדבר על אחד מהאלבומים היחסית הראשונים שלהם, יחסית. The Missing Link, זה מבחינתי, אז היו גם שתי אחים אפתימיאדיס מיוון בתוך הלהקה, גם ריידס, מאוד מאוד טובים בתוך הפרס ספיד מטל שלהם. ועוד להקה, גם גרמנית, שגם בהתחלה שלהם היה להם הרבה השפעות ממטאליקה, אני מדבר על להקת פרדוקס, והרבה אנשים אוהבים לדבר על אלבום הרסי שלהם, פה אני אדבר על אלבום הראשון שלהם, בדיוט אלבום שלהם, Product of Imagination. ואחרי שדיברתי גם על להקות מגרמניה, בואו נדבר עכשיו על להקות מאנגליה. אז בואו נדבר קודם כל על להקת Death Wish, והאלבום הזה בשם Demon Preacher. יש אנשים שמכירים את האלבום הזה מטישרט של הווס פעם למי של מוטורחד. גם, וואו, האלבום הזה זה גם משהו מיוחד במינו, משהו מאוד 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 טוב. ועוד להקה מאנגליה, כמובן אני מדבר על להקת אונסלוט. בו התלבטתי לשים את הדביוט אלבום שלהם, בכל אופן אני מביא את האלבום השני שלהם, The Force. וואי, עם שירים כמו Metal Forces, Let There Be Death וכו' Thrust Till The Death. אנחנו מדברים על אחד מהאלבומים והלהקות הכי חשובות שיצאו מאנגליה. פה יכולתי לדבר גם על סבת, יכולתי לדבר גם על אקסנדריקס. בכל אופן אני עובר עכשיו לארצות הברית. נתחיל קודם כל להקת Forbidden, וגם פה יכלתי לדבר על אלבום הראשון בכל אופן שלהם, בכל אופן אני מדבר על אלבום השני, בשם Twisted Into Form. זה טיפה יותר טכני יחסית לאלבום הראשון שלהם, אבל זה האהוב שלי מבחינתי מ-Forbidden. נעבור עכשיו ללהקה שממש טכניקל פרס, להקת טוקסיק, ואני מעדיף את האלבום הראשון שלהם, World Circus. עוד להקה, גם מארצות הברית, בהתחלה הם היו גם משהו לכיוון הספיד מטל יותר, להקת הית'רן, ואלבום הראשון שלהם, אפילו שהרבה אנשים מעדיפים את האלבום השני, האלבום הראשון שלהם, Breaking the Silence, זה הלהקה של לי אלטוס, היום גם הוא בתוך אקסודוס, ופה יש גם את השיר Goblin's Blade, מבחינתי מאוד מאוד טוב. נעבור עכשיו להקת סאקרד רייך, גם על הרבה אנשים מעדיפים את האלבום השני שלהם, The American Way. בכל אופן, אני אשים פה את האלבום הראשון שלהם, או את ה-IP סרף ניקרגווה, אבל פה אני אדבר על האלבום הראשון שלהם, Ignorance, זה ה-cover art, כמובן של סאקרד רייך של Ignorance, האלבום הראשון שלהם. גם החזרה שלהם היה איתה חבל הזמן, חזרו לפני שנתיים, עשו אלבום מצוין מבחינתי, זה כלפי סאקרד רייך. עוד להקה, הלווס איבה, משהו שכזה, בהתחלה הוציאו אלבומים מאוד טובים, גם פה יכולתי לדבר על אלבום הראשון שלהם, Tales of Terror. בכל אופן החלטתי לדבר על אלבום השני שלהם, Death and Insanity. אני רוצה להראות לכם גם את ה-cover art, זה אחד מה-cover art הכי טובים שיצאו אי פעם. Hellos Eve, גם זה משהו בין speed metal ל-thrust metal. אני כל כך אהבתי אותם באלבומים הראשונים שלהם. נמשיך עכשיו עם עוד להקה חשובה. Violence, רוב פלין, אחר כך הקים את מסין חד. דרך אגב, הם אמורים להוציא EP חדש אחרי כל כך הרבה שנים בתוך 2022. Violence ואלבום הכל כך פנומנלי שלהם, Eternal Nightmare, עם הקובר ארט הכל כך חשוב והכל כך טוב.
יש אנשים שלא אוהבים אותם בגלל הקול שלה, אבל בסדר, אני מאוד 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 אוהב אותם. עוד להקה שזה לא אפשר להגדיר אותם יותר לכיוון הספיד מטל, מדבר על להקת הולי טרור. הולי טרור הוציאו שתי אלבומים פנומנליים גם, Mind Wars ו-Terror and Submission. בכל אופן, אני מדבר פה על האלבום, נהיה לי הדביוט שלהם, האלבום הראשון שלהם, Mind Wars, שזה או השני, אני, אל תתפסו אותי מה בא קודם, מה בא ראשון, אבל פה אני מעדיף לדבר על האלבום Mind Wars. לא, Mind Wars, זה הקובר, זה Mind Wars. עכשיו נמשיך ולדבר על Dark Angel. עכשיו Dark Angel, המון אנשים מעדיפים את האלבום השני שלהם, Darkness Descendants. לא שאני לא אוהב אותו, אבל אני מעדיף את האלבום הראשון שלהם, We Have Arrived, ולזה אני שם אותו דווקא פה. אוקיי, עכשיו עוד להקה, שהיא יותר טכניקל פרס מטל, להקת אנקרוסיס, והאלבום החשוב כל כך שלהם, Screams and Whispers. עוד להקה חשובה מארצות הברית, שזה אולי לכיוון היותר הקרוס אובר, היה להם גם השפעות של פאנק, לפחות בהתחלה של הדרך שלהם, מדבר על להקת הוירקס, הוירקס, אני לא יודע איך הם קוראים לזה באמת, ונראה לי זה אחד מהאלבומים הראשונים שלהם, Not Dead Yet, גם אלבום מצוין מבחינתי. עכשיו להקה שהרבה אנשים יגדירו אותם כמו האבות של הספיד מטל, אני מדבר על להקת Ancient Steel, והאלבום הראשון שלהם Skeptics Apocalypse. דרך אגב, זה אחד מהאלבומים שגם פרניס ודאקסטרום מאוד מאוד אוהב. נמשיך עכשיו עם להקה שמשהו בין הפרס מטל לדאת' מטל, להקת סדוש. ופה אני דווקא אני שם את האלבום Saluted in Black, שזה גם מבחינתי, וואו, האלבום הזה. עכשיו להקת אחרת, נהיה לי גם מבייריה, Death Angel, והאלבום הראשון שלהם, The Ultra Violence, הכי טוב אי פעם שהוציאו Death Angel. נחזור ללהקה שזה גם בין Thrust ל-Death Metal, להקת Deceased, כן? והאלבום הכל כך חשוב שלהם, Fearless Undead Machines. יכול להיות שהאלבום הזה טיפה יותר מאוחר יחסית לאלבומים אחרים, אבל לא כל כך, כאילו בוא נגיד ככה, מודרני גם. עוד להקה גם של טכניקל Thrust Metal, עם השפעות קצת של Death, Devastation, והאלבום החשוב שלהם Idolatry. גם מאוד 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 טובים מבחינתי. אם אני לא טועה, אורי זלחה היקר מאורפנד לנד הכיר לי אותם, את Devastation. עכשיו כמה להקות של יותר לכיוון הקרוסאובר. קודם כל להקת DRI, Dirty Rotten עם Pencils. הרבה אנשים מעדיפים את האלבום הראשון שלהם, שגם הוא מאוד דומה לסלייר. פה אני שם את האלבום Four of a Kind. ואם אנחנו מדברים על קרוסאובר, נדבר כמובן על להקת SOD, Stone Troopers of Death, של סקוט איאן מאנתרקס, וכמובן, ושל דני לינקר, טוב, הוא היה בהתחלה באנתרקס, אחר כך בניוקליר, עזרת וכו'. והאלבום הראשון שלהם, של SOD, Speak English or Die. השיר שפותח את השיר פתיחה, כן, March of the SOD, זה חבל הזמן.
וכמובן אם אנחנו דיברנו על קרוש אובר ופרס מטל, נדבר גם על ניוקליאר, ודיברנו על דני לינקר, כמובן הלהקה שלו כל כך חשובה, ניוקליאר אוזולט, האלבום הראשון שלהם, Game Over, מבחינתי אחד מהאלבומים הכי טובים שיצאו מתוך הקרוש אובר פרס מטל, גם הקובר ארט חבל הזמן, מכל הכיוונים. ואם אנחנו דיברנו גם על דני לינקר, נדבר גם על אנתרקס. אנתרקס, אנתרקס, אני לא כל כך אחד מהאוהדים הגדולים של אנתרקס, אבל האלבום הכי אהוב מבחינתי, תמיד זה ימשיך להיות Among the Living. יש פה שירים כל כך טובים, למשל Indians, I am the Law, A Skeleton in the Closet, Among the Living, וכו' וכו' וכו'. אלבום מצוין. ועכשיו נגיע לשלייר. תראו, עד עכשיו אני מחשיב את סלייר כהלהקה הכי טובה מכל הפרס מטל. ובכל אופן, כשאני מתלבט לשים, ממש התלבטתי מה לבחור מכל האלבומים של סלייר, ופה יכל לדבר על Rain Blood, יכלתי לדבר על South of Heaven, יכולתי לדבר על למשל על Hell Waits, ובכל אופן החלטתי לדבר על האלבום הראשון שלהם, So No Mercy, ואני יודע שהרבה אנשים יגידו זה לא בדיוק פרז, יש פה השפעות של New Wave of British Heavy Metal, וזה נכון, אבל עם שירים כמו Black Magic, שמבחינתי זה אחד מהדברים הכי טובים שכתבו Slayer, וכל השירים פה, אחד אחרי השני, איך אני, באמת, מבחינתי, זה האלבום שאני החלטתי לשים בתוך הכי טובים, ה-50 אלבומים הכי טובים של הפרש מטל. ה-old school פרש. נמשיך עכשיו עם להקה חשובה מניו יורק, Overkill, וגם פה התלבדתי מה לשים, ובכל אופן החלטתי לשים את האלבום הראשון שלהם, Feel the Fire. יש אנשים שיגידו שזה קצת טיפה לכיוון השפיד מטל, האלבום הספציפי, ובכל אופן זה אלבום מצוין. בעיקר שיר כמו למעשה Rotten to the Core, אין מה לדבר. עוד להקה, נראה לי גם ניו יורק, להקת וויפלאס. היו שלוש טוניס בלהקה הזאת ממוצא איטלקית, מניו יורק. והאלבום הראשון שלהם, Power and Pain. הקובר ארט על הפנים כמובן, אבל זה אלבום מצוין. ונמשיך עכשיו עם להקת טסטמנט, כמובן. פה אני מעדיף לשים את האלבום השני שלהם, The New Order, שמבחינתי זה האלבום הכי טוב שהוציא טסטמנט. הוציאו בכלל. בהתחלה של הדרך הרבה אנשים היו כאילו צוחקים על טסטמנט, שהם כאילו גם עושים מתקל ממטליקה וכו', אבל זה להקה חבל הזמן מפני עצמה. עכשיו נגיע למגדף, ובמגדף גם התלבטתי אם לשים לדוגמה את Rust in Peace, בכל אופן החלטתי לשים את האלבום השני שלהם, Peace Sells But Who's Buying, אולי אחד מהדברים הכי טובים שמגדף הוציאו כפרס מטל, יותר לכיוון כפרס מטל. ועכשיו כמובן נדבר על מטליקה, ואם אנחנו מדברים על פרס מטל, אין מה לדבר. זה האלבום, Kill Em All של מטאליקה, האלבום הראשון שלהם, לפי הרבה אנשים זה גם האלבום הפרס מטל הראשון שיצא אי פעם, אז באמת אנחנו מדברים פה על משהו מצוין מכל הכיוונים. עכשיו נדבר על האלבום הכי טוב מבחינתי של ה-old school פרס מטל אי פעם, ואני מדבר על האלבום הראשון של Exodus, Bodied by Blood. אם כן, גם בסיזון האחרון הרביעי של קוברה קאי דיברו על האלבום הזה. אין מה לדבר פה, כל שיר, גם בשקוד פול בלוף, כל שיר זה משהו מצוין.
עם קובר ארט מצוין, חבל הזמן. ואחרי זה, עכשיו אני אדבר על עוד כמה אלבומים, מכל מיני מדינות. אז קודם כל, אנחנו מדברים על תקופת ה-80-90 של פרס מטל, להקה מאוד חשובה מיוון של פרס מטל. בתקופת ה-80 זה להקת פליימס, באנשים לא מכירים אותם. והאלבום השני שלהם, הכל כך חשוב, Summon the Dead. אני יודע שהרבה אנשים היום מכירים להקות של פרס מטל המודרניות, שיצאו מיוון, כמו שעושית על אינג'לס וכו' וכו'. אבל אני מדבר עכשיו על להקות של התקופה ההיא. אז פליימס באמת זה להקה חבל לזמן, מצוינת. עוד להקה מאוסטרליה, מאוד חשובה מבחינתי, Mortal Sin, ואלבום שלהם My Chemic Destruction. יש בו גם שיר מאוד חשוב, לבנון, זה נהיה לי למלחמת לבנון הראשונה, וואו, אבל כל האלבום הזה, וואו וואו וואו. עכשיו נגיע לברזיל, גם פה יכלתי לדבר על וולקנו, על מיסטיפייר, על סרקופארו, אפילו שאני מגדיר את הלהקות האלו כאילו כמו יותר לכיוון ה-first wave of black metal, ובכל אופן אני בין, כאילו בין הפרס ל-first wave of black metal, בכל אופן החלטתי לדבר על ספולטורה, וגם פה התלבדתי אם לדבר על סכיזופרניה או לדבר על הרייס, ובכל אופן החלטתי לדבר על האלבום השלישי שלהם, Beneath the Remains. דרך אגב, זה גם האלבום הראשון של פרס מטל שאי פעם אני שמעתי אישית, עם קובר ארט מצוין, Slaves of Pain. ונסגן פה עם עוד שתי אלבומים. קודם כל, להקל ארטילרי מדמרק. החבר'ה האלו, עם האלבום הספציפי הזה, By Inheritance, עם שיר כל כך טוב כמו חומניאק, אבל לא רק, זה הכי טוב שהוציאו אי פעם ארטילרי, גם בדרך אגב כל האלבומים החדשים שלהם מצוינים מבחינתי, גם להקה שלצערנו הרבה אנשים לא כל כך מכירים אותם וזה חבל. ואני מסיים עם להקה מסוויצלנד, מסוויץ, להקת קורונר, כמובן כמובן, קורונר גם לכיוון היותר טכניקל פרס מטל. תראו, אני עדיין מעדיף את האלבום האחרון שלהם, האלבום החמישי גרין, מכל האלבומים שלהם, אבל אם אנחנו מדברים על פרס מטל, זה האלבום, האלבום השני שלהם, Punishment for Decadence, מבחינתי זה אחד מהאלבומים של הפרס מטל של פעם הכי טובים שיצאו. זה כלפי ה-50 אלבומים של ה-old school, באמת old school פרס מטל, מירושלים, מישראל, סטי מטל וסטי חבי.